היי חברים יקרים ואהובים, איזה כיף שהצטרפתם אליי. היום אני הולכת לעשות סרטון מאוד מאוד מבוקש, מלא מכם פנו אליי וממש ביקשו שאני אדבר על הנושא הזה, ואני גם ממש מסכימה שזה נושא סופר חשוב, וזה בעצם סידור וארגון במרחב הדיגיטלי שלנו. כן, גם זה מרחב לכל דבר, מקום עם שטח אחסון מוגבל והמון המון תוכן. הרבה מאיתנו מופצצים באינפורמציה שמגיעה מהרשת, מהתמונות באייפון, מהמיילים שלנו, מאין ספור מקורות מידע כאלה ואחרים, ופשוט מגיע רגע שאנחנו פשוט טובעים בכל העומס הזה, ולא מצליחים אפילו להבין איך מסגלים שיטה לסידור וארגון כל התוכן הדיגיטלי שלנו. אז בשביל זה הסרטון היום, אני מאוד מאוד מקווה שאני אעזור לכם ואתן לכם טיפים, ובואו נתחיל. כן, האייפון מלא מלא באינפורמציה, מלא באפליקציות, וגם פה אנחנו רוצים לסדר ולארגן אותו. אז באמת כחלק מהתחקיר על הסרטון הזה, חיפשתי המון המון שיטות של סידור וארגון אפליקציות. אני בעצמי גם השתמשתי בסידור לפי צבעים וגם לפי קטגוריות, וגם היו תקופות ששילבתי, ולאט לאט התחיל להיות לי גם בעצמי בלגן. אז כמו שאתם רואים, יש פה המון המון בלגן. אני כבר התחלתי והוצאתי מפה המון המון אפליקציות, שזה הדבר הראשון שאני מציעה לכם לעשות, זה לעבור אפליקציה אפליקציה ולראות במה בכלל אתם משתמשים. אפליקציות תופסות לנו המון המון מקום והמון שטח אחסון, אז אין שום סיבה שבעולם שסתם אפליקציות ישכבו לכם במכשיר האייפון ולא ישרתו אתכם בכלל. אז אני ממש ממליצה לכם לעבור אפליקציה אפליקציה, בדיוק כמו עם החפצים, לראות במה באמת אתם משתמשים ומה לא גוזל מכם סתם מקום מאוד מאוד יקר. אז כרגע מה שאני עושה זה, אני חושבת שאני אחזור לסידור וארגון לפי צבעים. ניסיתי את שתי האופציות האלה, ורציתי להביא לכם את מה שעבד לי הכי טוב, וללא ספק זאת הייתה, זה היה סידור וארגון לפי צבעים. זה אומר שבעצם ממש as is, כל האפליקציות שאני משתמשת בהן ייכנסו לתיקייה ירוקה, כל האפליקציות שאני משתמשת בהן ייכנסו לכחולה, לאדומה, לברודה, whatever, ולאט לאט ככה אני אמשיך עד שיהיה לי את כל הצבעים. אפשר כמובן גם לעשות לפי קטגוריות, וזה אומר לפתוח קטגוריות לקניות, לרשתות חברתיות וכן הלאה. אני חייבת להגיד שזו גם שיטה נהדרת, כן, היא עובדת מצוין. אבל אני אישית כן רציתי להרגיש שיש לי מבחינה ויזואלית איזשהו משהו שיכול קצת לספק אותי, אז זה, ללא ספק הייתה שיטת הצבעים שהיא באמת מאוד מאוד נעימה לעין וכיף להסתכל עליה, וזה גם הופך להיות כמו משחק. אני מחפשת איזושהי אפליקציה ואומרת, אני צריכה ללכת לשחור, אני צריכה ללכת לירוק וכן הלאה. זה מאוד מאוד נחמד. אז עוד שיטה שאפשר להשתמש בה זה בעצם לשים בדף הבית, בעמוד הראשון של האייפון שלכם או של כל מכשיר אחר, את האפליקציות שאתם משתמשים בהם תמיד, אם זה Waze כי אתם תמיד נוסעים ללקוח אחר, או אם זה סתם דוגמה טיימר אם אתם מאמני כושר, או אם אתם צריכים לעבוד באיזשהו לחץ של זמנים מסוים, או אפילו אם זה מחשבון. כן, תשימו לכם אפליקציות שאתם יודעים שאתם תמיד תמיד משתמשים בהם, ושהן ממש ממש משמשות אתכם בעמוד הראשון, ובעמוד השני אתם יכולים לשים תיקיות, אם זה לפי נושא או דברים שאתם משתמשים בהם קצת פחות, זה יכול להיות גם סתם אדר, כן? תיקיות או אפליקציות בעצם שאתם לא משתמשים בהם ביום יום, אבל אתם עדיין רוצים לאחד אותם באיזושהי תיקייה. אז זו גם אופציות. אני הולכת עכשיו לעשות את האופציה שהיא לפי צבעים, ואנחנו אחרי זה נמשיך למרחב הדיגיטלי הבא שלנו. אז זה פחות או יותר איך שזה יצא. יש פה כמה בלטמים, כמובן שלא כל האפליקציות הן באיזשהו צבע מובהק. יש אפליקציות שיש להן קצת אדום, קצת ירוק, קצת סגול, קצת ורוד. אז כן, זה לא מושלם, אבל אין ספק שזה פשוט ממש ממש נעים להסתכל על זה בעין. אני לא יודעת מה איתכם, אבל זה מאוד מאוד מספק אותי, זה נעים לי, זה פשוט לי, ואת האפליקציות שאני משתמשת בהן הכי הכי הרבה, שמתי פה למטה, שזה הנוטס והקלנדר שלי. עכשיו מה שאני רוצה להראות לכם, זה איך בעצם לנצל את הפלאפון, וליצור לו איזושהי שיטה של סידור וארגון,
שיכולה בעצם מאוד מאוד לעזור לכם ולשרת אתכם. ראינו בעצם לקחת את הנוטס ובעצם ליצור אותו כאיזשהו ממש דסקטופ, מקום שממנו אני פועלת ופה נמצא ה-to-do list ופה נמצאים גם הרבה מהאינפורמציה שאני צריכה, גיבויים של כל מיני דברים, how to, רעיונות, פרויקטים שאני עובדת עליהם. אז זה לגמרי עוד כלי שיכול מאוד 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 לעזור לכם. ואני רוצה לראות לכם איך אני סידרתי אותו. ואגב, הוא כל הזמן צריך סידור, בדיוק כמו בבית, אין פה זה, כי דברים משתנים ואינפורמציה מתחלפת ואנחנו צריכים לעדכן ולהתעדכן כל הזמן, אז גם במרחב הזה, המרחב הדיגיטלי החמוד הזה של אייפון, גם פה דברים קורים. אז קודם כל, הדבר הראשון, וזה איזשהו פיצ'ר שהתווסף לאחרונה באייפון, זה שאתם יכולים לעשות בעצם פין, לנוט שלכם, ואז בעצם להגביע אותו הכי למעלה, שזה מהמם. וכמו שאמרתי, כל מה שמעל הנוטס, כל מה שנמצא בפין, זה דברים שהם אמורים לשרת אותי, זה דברים שאני צריכה בנגישות שלי כל הזמן, בחיים האישיים שלי ובחיי עבודה שלי. ומתחת לנוט זה אינפורמציה שהיא קשורה, לדוגמה סתם, diet and workout, כן, תזונה, יש שם בתיקייה הזאת, סוגים שונים של דיאטות ואינפורמציה בנוגע למשקל וסוג דם ודברים שככה אני אוהבת לחקור עליהם ולבדוק אותם. יש לי רשימת קניות שכשאני, אם אני עושה קניות ואני פתאום מאבדת את זה ואני לא זוכרת מה אני רוצה לקנות, אז יש לי כמו איזשהו צ'קליסט כזה שאני יכולה תמיד לפנות אליו ולהיזכר בדברים שאני רוצה לקנות. ויש לי את הוויז'ן בורד שלי, כן, שמי שיודע, לפי שיטת קונמרי, תמיד המטרה היא להתחיל מלוח החזון, וזה גם מאוד כיף, כי זו תיקייה שאני יכולה להיכנס אליה, הנה אתם רואים, רק אתמול נכנסתי אליה, וערכתי את הוויז'ן בורד שלי, ואני כל פעם מדייקת את הדברים שאני רוצה לסגל לעצמי בחיים. וכמובן שגם ללירי יש תיקייה משלו, כל מיני רעיונות לארוחות ודברים כאלה, אז זה לגמרי שיטה שהיא עוזרת לי, היא משרתת אותי, היא מזקקת אותי, גם שמתי אייקונים, זה נחמד לי, אז באמת זה הקונספט וככה הוא נראה, וזאת הדרך להיות באמת מסודר ומאורגן, using your iPhone or Android. אז זהו. אז אני רוצה להתחיל מהדסקטופ, זה הדסקטופ היקר שלי, ואני למעשה ממש בחודשים האחרונים מנסה לסגל ממש כמו מתכון, למצוא את המתכון המושלם לשיטה הנכונה ביותר לסדר ולארגן את המרחב הזה. אז למעשה הדסקטופ הוא ממש שולחן, כן, זה שולחן הבית, מה שנקרא, שולחן העבודה, המקום שבו ממנו אנחנו עובדים, ממנו אנחנו יוצאים לפעולות, זה המקום שהוא ממש כמו הבית שלי, אמור לשרת אותי, כן? אז על מנת שהכל יהיה מסודר בצורה אידיאלית ביותר, הדבר הראשון שאני עושה כשאני מתפנה לסדר ולארגן תיקיות במחשב שלי, זה השאלה הראשונה, והיא, האם אני עסק או האם אני אדם פרטי, אוקיי? כי צריך לעשות הפרדה מאוד רצינית בין עסק לבין בית. אז בשם התיקייה רשמתי פה עסק כלשהו, אבל זה למעשה עסק, שם העסק שלכם, כן? אוקיי, התיקייה תהיה שם העסק שלכם. עכשיו, כשאני נכנסת לעסק, יש לי כמה עקרונות, או כמה נושאי על, או כמה ענפים, או גזעים, או איך שלא תקראו לזה, שהם השורשים בעצם של הדבר הזה שנקרא העסק שלי. אז הדבר הראשון הוא הנהלת החשבונות. הביטוחים פה יצאו לפני, אבל בעיקרון מבחינתי הדבר הכי חשוב זה קודם כל הנהלת החשבונות, אוקיי? הנהלת החשבונות של העסק זה משהו שאנחנו נעבוד איתו הרבה,
והדרך הכי נכונה לסדר את הנהלת החשבונות של העסק שלנו, זה קודם כל להתייחס לתכלס, להתייחס לבנק, בעצם למקור הכספי שלי, למקום שממנו הכספים מגיעים. אם אני מתנהלת, יש לי כמה חשבונות בבנקים שונים, אז תהיה עוד תיקייה לכל בנק שהוא, כן? בנק כלשהו שתיים, אוקיי? אז זה הרעיון, אז זה יכול להיות בנק כלשהו אחד, בנק כלשהו שתיים, ובתוך הבנק, כל מה שקורה בבנק, כן, שזה בעצם כמובן מתחלק לפי שנים, אז אם אני נכנסת לשנת 2021, שזה השנה הזאת, אני בעצם נכנסת לחודש שאנחנו מדברים עליו, שזה חודש ינואר, ומפה אני מתחילה להבין בעצם מה ההוצאות שלי של העסק, מה ההכנסות שלי של העסק, ובעצם כל הקבצים שקשורים להוצאות ולהכנסות אמורים להיות פה. עכשיו, מה זה אומר בפועל? אני יודעת שהיום כל מישהו כבר ככה קצת התקדם אל עבר הקונספט של חשבוניות וירטואליות, באמת לא חייב לשמור את כל החשבוניות וכל הקבלות שהוא הוציא, משום שבעצם המערכת מאפשרת לו לשמור את זה אונליין, אז הוא לא צריך לשמור חשבונית, חשבונית, קבלה, קבלה. אבל אם עדיין אתם לא שם, ואתם עדיין מוציאים קבלות ידניות, או מוציאים קבלות ידניות וסורקים אותם, או השיטה שלכם היא עדיין לא ירוקה במרכאות, או אונליין, זו שיטה שיכולה מאוד מאוד לעזור לכם, וזה אומר שכל הקבצים שקשורים להוצאות שלכם של אותו חודש חשבוני ייכנסו להוצאות, וכל ההכנסות שלכם ייכנסו לאותו חודש חשבוני של אותו חודש. עכשיו, יש המון עסקים שמשתמשים בטבלאות מעקב. מה זה טבלאות מעקב? זה איזשהו אקסל, אוקיי? שהאקסל הזה בעצם נותן לכם את היכולת לבדוק בלחיצת כפתור בין חודשים את ההבדלים בין ההכנסות שלכם להוצאות שלכם, להסיק מתוך זה נתונים, ליצור לכם נוסחאות בתוך האקסל. אני גם יצרתי לעצמי אקסל שכזה, אם אתם מעוניינים לרכוש את האקסל הזה, אתם יכולים, זה בעלות סמלית, אני אצרף את זה בביו של הסרטון הזה למטה, את אותו אקסל, והאקסל הזה למעשה זה אקסל שהוא חובה לכל עסק. א', מבחינת היכולת שלכם לשלוף נתונים בממש מספר שניות, ב', כמו איזשהו עוגן ברגע יום הנהלת החשבונות והרגע שאתם מעבירים את החומרים לרואה החשבון, וג', שזה פשוט דבר שיכול ליצור לכם המון המון שיפורים, אתם יכולים להסיק המון המון מסקנות מתוך הנתונים האלה, כי ידע זה הרבה מאוד כוח. אז אני ממשיכה לעוד משהו שלפחות אצלי הוא קיים, וזה מסמכים לשליחה, בגלל שאני מקבלת הרבה חשבוניות למייל, ומשום שאני לא מדפיסה חשבוניות, אני בעצם מכניסה אותם לתוך תיקייה, ואת אותה תיקייה אחת לחודש, אני שולחת לרואה החשבון שלי, זו בעצם השיטה שעובדת לי, וככה אני חוסכת בנייר, אני תורמת לחוט הסביבה, ואני לא מבזבזת נייר מיותר. תיקייה נוספת היא צ'קים, בהנחה ואתם עדיין מהעסקים שמקבלים צ'קים, למרות שאני יודעת שזה מאוד נדיר בימינו, לצ'קים הייתי פותחת תיקייה נפרדת, ושם בעצם כל הצ'קים של אותו חודש, של אותה שנה חשבונאית. עוד דבר מאוד חשוב זה שבאותה הזדמנות שאתם מייצרים את זה, אם אתם נתקלים במסמכים שאתם לא צריכים, זה הזמן לנקות אותם, זה הזמן לשחרר לכם הרבה הרבה אוויר, כי אין מה לעשות, גם המחשב שלנו, בדיוק כמו ארון או כמו כל כלי יחסון, יש לו לימיט, אוקיי? אז אנחנו צריכים לדעת שאנחנו נמצאים במסגרת הלימיט הזאת, ואנחנו לא סתם מאחסנים כמויות גדולות של קבצים ודברים שהם מיותרים לנו. אוקיי, אז זה מבחינת הנהלת החשבונות של העסק, אז באמת אם יש לי בנק, אז כל הפעילות הבנקאית נמצאת באותה תיקייה, והפעילות הזאת נמצאת גם בתת תיקיות. וכמובן לכל עסק יש גם מסמכי על. אוקיי, מה זה מסמכי על? זה כמו תעודת זהות
שיש לעסק או חברה או עוסק פטור, כן? זה יכול להיות אישור לניקוי מס, תעודת עוסק מורשה, תעודת עוסק פטור, זה יכול להיות תעודה של חברה בעם, זה יכול להיות הרבה מסמכים שהם, מה שנקרא, אתם רוצים אותם בשלוף, יש כאלה שהם מסמכים עם תוקף, אז חשוב מאוד להתייחס אליהם. בעיקרון, באופן כללי, בכל מה שקשור למה צריך לשמור ולא לשמור בהנהלת חשבונות, אני הכנתי כמו מדריך כזה, מה לשמור ומה לא לשמור בנערת שלנו. אם אתם רוצים את המדריך הזה, אני אצרף לכם לינק בסרטון שתוכלו להוריד אותו עוד היום. זה מדריך חינמי, ואני אשמח לתת לכם אותו, והוא יוכל מאוד מאוד לעזור לכם בנוגע לשאלה איזה מסמכים אני צריך ואיזה לא בהקשר של העסק שלי. גם בהקשר האישי. אוקיי, אז מרגע שאני יוצאת מהנהלת החשבונות שלי, ואני חוזרת בעצם לתיקיית העסק שלי, ששם התיקייה, כמו שאמרתי, יהיה שם העסק, יש עוד כמה נושאים חשובים שמאפיינים את העסק שלי. הדבר הבא הוא ביטוחים. יש אנשים שאוהבים להכניס את הביטוחים תחת הנהלת החשבונות, אני קצת פחות אוהבת, אני אוהבת את זה נפרד, ובתוך הביטוחים אנחנו בעצם, יש לנו שתי אופציות איך לסדר את החומרים הביטוחיים. האופציה הראשונה היא לפי חברת ביטוח, אוקיי? אז חברת ביטוח א', חברת ביטוח ב', חברת ביטוח ג', וככה לפי שם חברת הביטוח, אנחנו מכניסים בעצם את הפוליסות ואת המידע הרלוונטי, כמובן חשוב שהכל יהיה בתוקף, לתוך התיקייה הזו. לכל עסק יש גם את הביטוחים שלו. דבר אחד שחשוב לי להגיד, ואני אגיד אותו כבר עכשיו, עסק הוא כמו בן אדם, זה אישיות בפני עצמה. יש לו צרכים משלו, יש לו רצונות משלו, יש לו 1001 דברים שמאפיינים אותו, ולכן גם הסידור והארגון בתוך העסק הוא ישתנה. אז ככה שזה לא אמת אחת, אני באמת ניסיתי ליצור פה שיטה שהיא כמה שיותר רחבה, שתתאים למכנה המשותף הגדול ביותר למי שצופה בי עכשיו, ולמי שבאמת רוצה לסדר ולארגן את התיקיות בעסק שלו. אז זאת אופציה אחת, ובאמת חשוב להבין שהצרכים הם מאוד מאוד שונים, ועל כן מה שמתאים לעסק X לא בהכרח מתאים לעסק Y. אוקיי, אז אני ממשיכה. עוד דבר מאוד חשוב זה לקוחות, כן? זאת אומרת, ברגע שיש לי עסק ויש לי לקוחות, חשוב לי מאוד לאפיין כל לקוח, לתת לו תיקייה, לתת לו מה שנקרא כבוד, לתת לו את כל האינפורמציה הרלוונטית שקשורה לאותו לקוח בתוך תיקייה. זה יכול להיות מהפרטים האישיים שלו ועד פרטי התקשרות ועד מידע שקשור למערכת היחסים שיש לכם עם הלקוח הזה, כן? זאת אומרת, כל אינפורמציה שהיא, אל תעשו תיקיית לקוחות ותשפחו לשם הכל, תעבדו מסודר, תפתחו תיקייה לכל לקוח, וגם אם תרצו לחפש נתונים עבור אותו לקוח, יהיה לכם מאוד קל לעשות את זה כשתלכו לאזור החיפוש. אז הדבר הבא בעסק זה כמובן מיתוג ושיווק, כן? כל עסק היום חייב מיתוג וחייב שיווק, זה לא משנה אגב אם זה אורגני או לא, אבל זה משהו שהוא מה שנקרא ליבת העסק על מנת שהוא יגדל ויתפתח. אז בכל העסק בעצם התיקיות והדרך שלנו לסדר את תיקיית המיתוג והשיווק, אגב יש כאלה שמפרידים מיתוג ויש כאלה שמפרידים שיווק ויש כאלה שרואים את המיתוג מתחת לשיווק, בכל מקרה אפשר גם פשוט לעשות תיקיית שיווק ולשים את המיתוג מתחת, אבל אצלי זה עובד ככה, כי אני מרגישה שאצלי הם מאוד שזורים אחד בשני. אז הדבר הראשון זה אייטמים, האם במקרה עשו עליכם אייטמים בתקשורת, ברשתות, איפה שזה לא יהיה, כל אינפורמציה שהיא שאי פעם נעשתה עליכם, על העסק שלכם או עליכם כבני אדם, לא משנה, זה המקום להכניס את זה ובעצם מה שנקרא להחסן את זה באיזשהו ארכיון עסקי שלכם, יכול מאוד להיות שאולי תצטרכו את זה לכל מיני דברים, תרצו לשלוף את זה, תרצו להשתמש בזה, חשוב שזה יהיה נפרד, אייטמים זה נושא שהוא נפרד. הדבר השני זה לוגו, כן? זאת אומרת לכל עסק צריך לוגו, בכל הפורמטים שהגרפיקה דורשת,
שזה גם משהו מאוד חשוב, וגם בכמה צבעים אפשרי, אבל חשוב שהלוגו שלכם יהיה משהו שהוא זמין לכם, שאתם יכולים לשלוף אותו, ולכן אתם רוצים תיקייה נפרדת שהיא לוגו, ובה בעצם כל האינפורמציה הגרפית על העסק שלכם. הדבר הבא זה מוצרים, אוקיי? לכל עסק כמובן יש מוצרים, אגב זה לא משנה אם הם מוצרים חינמים או לא, אבל הם מוצרים, ולכל מוצר צריך שיהיה מידע על המוצר, וגם תמונות על המוצר, וכל דבר שבעצם מאפיין את המוצר הזה. גם אם יש לכם מוצרים לצורך העניין שהם עדיין לא במחירה בפועל, אתם יכולים לפתוח תיקייה ולקרוא להם מוצרי מגירה, ולשים אותם, או לשים אינפורמציה עליהם, שם ולדעת שזה משהו שאתם עובדים עליו. הדבר הבא זה סרטונים ותמונות, הם כרגע נפרדים לי בגלל שאצלי בעסק זה עובד ככה, התמונות והסרטונים שלי הם נפרדים, אבל ברוב בתי העסק אפשר לחלוטין לשלב בין תמונות וסרטונים, מבחינתי זה דאטה, זה מידע שהוא מאוד דומה, אז כמובן השם של הסרטון זה בעצם יהיה התיאור הכי הגיוני לאותו סרטון, זה יכול להיות סרטון תדמית, זה יכול להיות סרטון יוטיוב, זה יכול להיות כל סרטון שהוא, סרטון הסברה, סרטון הדרכה, מה שזה לא יהיה, פשוט תדאגו ששם הסרטון יהיה השם של הקובץ, בשביל שנוכל לחפש אותו ולהיות איתו ולשלוף אותו אם אני אצטרך. הדבר הבא זה פוסטים, שזה אומר למעשה טקסטים שאתם משתמשים בהם בהנחה ואתם מפרסמים את ומשווקים את העסק שלכם ברשתות החברתיות, אתם תרצו תיקייה של פוסטים שבה בעצם יש את כל הטקסטים שלכם וכל התכנים שלכם, אתם יכולים להוסיף לשם גם תמונות אם אתם רוצים. הדבר הבא זה שיתופי פעולה, זה בעצם גם סוג של שיווק אורגני, היום זה מאוד מאוד נפוץ שחברות או ש משפיענים משתפים פעולה ובעצם משתפים את הקהלים אחד של השני ומפזרים בעצם ידע ככה ונחשפים בעצם לקהלים גדולים יותר. אז גם אם יש לכם שיתופי פעולה עסקיים, אני לגמרי מציעה לכם ליצור לכם תיקייה עבור זה, ובתוך שיתופי הפעולה לכתוב בעצם את כל האינפורמציה על החברה או האדם שאתם עובדים מולה. אוקיי, הדבר הבא בעסק זה עובדים, בהנחה ויש לכם עובדים, אתם רוצים תיקייה של עובדים, בתוך התיקייה הזאת אתם רוצים את כל הנתונים עליהם, אם זה תעודות זהות, ואישורים, ותפסים, וביטוח לאומי, וכל מה שקשור לאותם עובדים, חשוב שיהיה להם תיקייה משלהם, גם אם יש לכם עובד אחד וקוראים לו עובד כלשהו, לעובד כלשהו תהיה תיקייה משלו. הדבר האחרון וזה הפרויקטים, זה מה שנקרא המשהו שקשור לעסק, אתם עדיין אולי לא מרוויחים עליו כסף, הוא עדיין לא נכנס ללופ העסקי, אבל זה פרויקט, זה משהו שאתם עובדים עליו, זה משהו שהוא חשוב לכם, זה משהו שהוא מאוד נפרד ויש לו איזושהי מטרת על משלו, וזו הסיבה להקצות לו תיקייה שהיא, ובתוך התיקייה הזאת כמובן להכניס את כל האינפורמציה. אני מניחה שיהיו עוד קבצים שאתם תרצו ושהם משמשים אתכם ושאתם עובדים איתם, וזה בסדר וזה לגיטימי. ככה כרגע זה עובד אצלי, וזה עובד נהדר. אני רוצה לעבור לבית. אוקיי, זאת אומרת, אז בהנחה ובאמת אנחנו מדברים על משפחה ישראלית ממוצעת, אמא, אבא ושני ילדים, בואו נצא מתוך נקודת הנחה שהאמא עצמאית והאבא שכיר, אז גם האבא צריך לצורך העניין, או האמא, לא משנה מישהו לא שכיר, צריך גם איזשהו סידור גם בקבצי הבית מה שנקרא, אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאני שכירה אני לא צריכה תיקייה נפרדת, כן, כי אין לי עסק, אין לי עוד ישות, אבל אני כן בתוך תיקיית בית כן צריכה התייחסות לעניין העבודה שלי. אז בואו ניקח לדוגמה את ישראל וישראלה, ישראלי, שמות בדויים כמובן, ובואו נתחיל עם ישראל, אוקיי? אז בהנחה וישראל הוא באמת אדם שכיר, זה פחות או יותר התיקיות שאמורות להימצא אצלו. אז קודם כל ביטוחים, מה שנקרא ביטוחי בית, כן? ביטוחי בית זה אומר ביטוח דירה, ביטוח רכב, ביטוח משכנתאי, ביטוח חיים, דברים שקשורים, ביטוחים אישיים, אוקיי? לא ביטוחים שקשורים לעבודה שלו. אם הם קשורים לעבודה שלו, הם יהיו תחת העבודה שלו, אוקיי? שזה גם לגמרי תיקייה כשלעצמה, שזה בעצם שם העבודה של ישראל.
אנחנו לא יודעים במה ישראל עובד, אבל זה לא משנה, ובתוך העבודה של ישראל יהיו הביטוחים הרלוונטיים, בהנחה, וכמובן יש לו תחת העבודה שלו כשכיר איזה שהם ביטוחים, קופות גמל, כל מה שקשור לעבודה. אוקיי, אז אנחנו עוברים להנהלת החשבונות, שהנהלת החשבונות זה בעצם ההכנסות וההוצאות שיש לנו בבית, כן? אנחנו מדברים על תפסים ואישורים, כן? אם זה תופס 102, תופס 106, שזה בעצם תפסים שאני אמורה להוציא אחת לכמה שנים על מנת להזדקות בכספים, אני צריכה להוציא אותם בתור שכירה, וכמובן תלושי השכר שלי, כן? שזה גם מאוד מאוד חשוב. כמובן שאם יש לכם את הדברים האלה על הארד קופי, על נייר, אתם יכולים כמובן לשמור אותם ולא לגבות. אבל אם אתם האנשים שרוצים ללכת על הסייף סייד, אני ממש מציעה לכם לסרוק את זה, או אם אתם מקבלים את תלושי השכר במייל, אל תסמכו על הג'ימייל, ביום בערך אחד גם, הכל גם משם יוכל להימחק. אז תורידו את התלושים, תורידו את כל מה שיש שם ותשימו אותם בתיקיות. יכול להיות אגב שאתם לא תשתמשו הרבה בכלל בקבצים ובתיקיות האלה, אלא רק תייצרו את התשתית הזאת פעם אחת, תשימו שם את כל מה שצריך, תעדכנו אותה אחת לחודש, אחת לשנה, אחת לכמה זמן שתרצו ופשוט תגבו בהארד דיסק חיצוני, בשביל באמת ללכת על הסייף סייד. אוקיי, אז בהנחה וישראל ישראלי גר ברחוב מעלות 7, כן? אז גם הוא צריך תיקייה נפרדת לבית שלו. בתוך התיקייה הזו אמורים להיות דברים כמו אם הדירה לצורך העניין בבעלותו, אז תוכניות הדירה, שטר מחר, חשבוניות ממשכנתה, קבלות על ועד בית, טופס 4, כל מיני דברים מהסגנון הזה שאמורים להיות בבית, מספר מסלקה, מספר נכס. בהנחה ומדובר באדם שסוחר דירה, אז לגמרי צריך להיות שם משהו כמו חוזה השכירות ואינפורמציה לגבי החשבונות של הדירה. גם פה אתם יכולים לשים את חשבונות הדירה או בהנהלת החשבונות או מתחת לכתובת, זה לגמרי לפי העדפה שלכם. אני היום באמת, אני חושבת ש-90% מהחשבונות שלי כבר מגיעים לי למייל ואני פשוט מורידה אותם ושומרת שיהיה לי לתיעוד. אז זה על אותו עיקרון. הדבר הבא הוא מסמכים רפואיים, כן? לכל אחד מאיתנו יש מסמכים רפואיים, על אף שמבחינת ניירת רפואית אומרים שההמלצות הן בדרך כלל עד שנה, עדיין יש מסמכים רפואיים מאוד מאוד חשובים, שאנחנו כן רוצים לשמור והם כן חשובים לנו, אז כן לגמרי להקצות תיקייה עבור כל אדם, ולשים מתחת את החומרים הרלוונטיים עבורו. כמובן שאם יש תמונות וסרטונים, אפשר גם לשים תיקייה של תמונות וסרטונים, ולהעלות תמונות וסרטונים, או בכלל תפסים גם סנטימנטליים, אולי סריקות של דברים, דברים שהם ככה קשורים לאותו בן אדם, לשים תחת התיקייה הזאת. עוד דבר, אני יודעת שבכל מחשב יש לכם גם את האופציה פשוט להיכנס לפה, לתמונות, אוקיי? וגם פה להכניס בעצם תמונות של המשפחה שלכם או שלכם לפי שנים. אני חושבת שלפי שנים זה נהדר, גם ככה בפלאפון שומרים לנו את התמונות. יש אנשים שמעדיפים שלא, יש אנשים שמעדיפים לפי אירועים, נגיד חתונה, בר מצווה, הטיול שלנו לצפון עם הזוג זה וזה, כן? זאת אומרת, זה מאוד מאוד תלוי, אבל אתם יכולים להשתמש תיקיית התמונות ושם לשים, או שאתם יכולים פיזית להיכנס לכל אחד מכם ולשים את התמונות שקשורות לאותו בן אדם. אותו דבר לגבי ישראל הישראלי, גם לה יש ביטוחים, היא חיה באיזשהו בניין, יש לה הנהלת חשבונות. עוד דבר ששכחתי להגיד זה בנוגע למסמכי העל, שגם פה מדובר בתעודות זהות ותעודות לידה, שזה דברים שגם אמורים להיות לכל אחד ואחד מאיתנו. גם מסמכים רפואיים, אולי תחביבים אם יש לנו, אז אפשר לשים נגיד מתכונים או הסברים לגבי דברים, איך לעשות דברים, אפילו סתם סרטונים ותמונות שנותנים לכם
השראה ודברים כאלה, זה גם משהו שיכול להיות. וגם תמיד טוב שתהיה איזושהי תקיעה שנקראת כללי, ושם יש דברים שהם לא לפה ולא לשם, ופשוט אפשר להכניס אותם. אז בהנחה ויש לנו ילדים, אוקיי, נגיד ואורית ואיתן הם הילדים, אז לכל ילד יש את התקיעה לבית ספר או לגן, כמובן חומרים רפואיים ותמונות שקשורות אליו. אגב, אם אתם מטפלים במישהו, אם זה הורה, או אם זה עוד בן אדם שאתם לא יודעת מה אפוטרופוסים שלו, יש לכם איזשהו חבות לאדם הזה, תפתחו לו תיקייה משלו. כל הדברים שקשורים לבן אדם הזה יהיו שם, אולי זה סבא, אולי זה סבתא, זה יכול להיות 1001 אנשים, חשוב מאוד שתהיה תיקייה שמוקצה לאותו בן אדם לחלוטין. אז זה שיטת הסידור והארגון. כמובן, אם אתם עוברים פה על דברים ואתם רואים כפילויות, אם אתם עוברים על דברים ואתם רואים דברים שאתם לא צריכים או שאין לכם מה לשמור, תזרקו, זה הזמן. אני מזכירה לכם, המחשב יש לו לימיט של מקום, אז אין שום סיבה בעולם שיהיה לכם קבצים שאתם לא צריכים, או מצגות שאתם כבר הם לא רלוונטיות, או תוכנות, אפילו תוכנות, תוכנות שוקלות המון, שאתם בכלל לא משתמשים בהן. אז כמובן שתזרקו את הכל לסל למחזור, וגם את סל המחזור תמיד אתם יכולים לרוקן, אל תשכחו, זה שזרקתם זה לא אומר שזה נמחק, לרוקן את סל המחזור אומר שאנחנו באמת מוחקים את כל הקבצים, למי שלא ידע. אז גם מבחינת תוכנות, אם יש לי תוכנות על הדסקטופ או בכלל במחשב שאני לא עובדת איתם, זה הזמן לנקות, אין שום סיבה שהם יהיו לי 1001 תוכנות שאני לא משתמשת בהן, בעיקר כשמקום המחשב שלי הוא כל כך כל כך מוגבל. אז יכול להיות ויש לי באמת הרבה תוכנות, גם בתוך התוכנות אני יכולה ליצור תיקיות, אני יכולה לעשות תיקייה שנקראת תיקיית תוכנות, אוקיי? ולשים את כל התוכנות שיש לי בתיקייה אחת, וככה לייצר לי איזשהו לוק מאוד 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 מינימליסטי ונקי בעין, שייצור לי הרבה הרבה אוויר. אז תודה רבה חברים שהייתם איתי, אני מאוד שמחה שעזרתי לכם לסדר ולארגן עוד מרחב חשוב, שהוא המרחב הדיגיטלי שלנו, אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי!